היי, ברוכה הבאה לסרטון נוסף שלי. ואת הסרטון הזה החלטתי לחלק לשלושה חלקים. הרבה דברים הצטברו בשבועות האחרונים, ולכן אני לא אספיק לספר הכל בסרטון אחד, והחלטתי פשוט לחלק אותו. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתך על תוקף האיפור. עוד מעט אנחנו נחגוג את חג הפסח, לכן גם באיפור נורא חשוב לעשות סדר וניקיון. בסרטון השני אני רוצה להראות לך דברים חדשים שקניתי לקראת השנה החדשה. חג האביב זה גם חג ההתחדשות, אז אני רוצה להראות לך ולשתף אותך בקניות האחרונות שעשיתי. ובסרטון השלישי אני אספר לך על איפור שאני הכי הכי אוהבת, וכמובן שאני אמשיך לקנות אותו גם השנה. אוקיי, אז כמו שכבר אמרתי, בסרטון הזה נדבר על תוקף האיפור. לפני הרבה מאוד שנים, עוד לפני שהייתי מאפרת מקצועית, בגיל 16 כמובן שגם אני התאפרתי, ככה הייתי שמה גלוס ומסקרה על הריסים. פתאום הרגשתי על השפתיים שלי מין נקצוצים כאלה מאוד מאוד לא נעימים, והרגשתי שהשפתיים שלי פשוט שורפות. חשבתי לעצמי, אני כבר הרבה מאוד זמן משתמשת בגלוס הזה, ואז כששמתי על עצמי את הגלוס הזה חשבתי שאני כבר הרבה מאוד זמן משתמשת בו, ותמיד היה הכל בסדר, אני לא מבינה למה פתאום עכשיו שורפות לי השפתיים ממנו. התחלתי ככה להסתכל עליו ופתאום הבנתי שעבר התוקף ומזמן. ואז למדתי על בשרי, אפשר לומר, שלכל איפור יש תוקף. כן, גם באיפור אנחנו חייבות לעשות סדר וארגון. ואם לא עשית את זה עד עכשיו, אני יודעת שיש נשים שיש להן איפור מעל 5 שנים ועדיין ממשיכות להשתמש בו. אבל גם לאיפור שלנו יש תוקף, והתקופה הזאת, התקופה שלפני פסח, זו תקופה מאוד מעולה, כשאת מסדרת ומנקה את הבית, תעשי גם סדר וניקיון עם האיפור שלך, אני עשיתי את זה גם. כאן בקופסה הזאת הכנתי כבר מוצרים שגם שסיימתי להשתמש בהם, וגם כאלה שעבר התוקף שלהם, ואני רוצה להראות לך. אז יש לי כאן את הפריימר הזה שכבר סיימתי להשתמש בו, זה פריימר מקצועי של נאווה קולאז'. מאוד אהבתי להשתמש בפריימר הזה, ואני הולכת לרכוש לעצמי עוד אחד. פריימר, למי שלא מכירה, זה חומר ששמים כבסיס לפני האיפור, ואז כשאת מניחה על עצמך מייקאפ, המייקאפ לא נכנס לכל החריצים וכל הקמטוטים שיש לנו בפנים, אלא הוא מין עושה כמו שפכטל כזה, ואז כששמים מייקאפ על הפנים, הפנים נראות חלקות יותר. אז פריימר זה חומר מאוד מאוד מעולה, ואני ממש ממליצה לך לרכוש לעצמך אחד כזה. הדבר הבא זה כל המייקאפים שכבר סיימתי להשתמש בהם. יש לי כאן עוד אחד. גם מבית נאווה קולאז'. אני חושבת מאז שלמדתי איפור מקצועי אצלה, אני ממש התאהבתי במייקאפים. המייקאפים שלה ממש טובים. הם עושים את העבודה. אני מטפלת ב-8-9 בבוקר ועד 21:00. זה מחזיק לפחות ל-12 שעות. הוא גם מאוד עמיד בשמש. וכל פעם אני הולכת וקונה לעצמי עוד ועוד מייקאפים שלה. דבר נוסף, זה יש לי כאן צללית בסיס של מק. מאוד אהבתי להשתמש בה. נשאר בה כאן ממש ממש קצת. פשוט עברתי כבר לצללית חדשה שקניתי. זה קצת התייבש לי, כבר אי אפשר להשתמש בזה. לכן אני גם הולכת למחזר את זה. דברים נוספים שאני הולכת פשוט למחזר זה תלק של קרליין. אני השתמשתי בו הרבה מאוד זמן. כמעט כל הסרטונים שלי שראית, ויש עליי לק אדום, זה הלק הזה. מספר 367. הוא מאוד מאוד עמיד, הוא מאוד טוב, פרקטי, כיף להשתמש בו, מתייבש נורא מהר. אז אם את רוצה לקנות לעצמך לק, תקני לק של קרליין, מספר 367, גם גוון מאוד יפה, גם מחזיק לאורך זמן. כאן יש לי גם אודם של קרליין. הייתה תקופה שממש אהבתי להשתמש בו, לאחרונה גם עברתי להשתמש באודמים אחרים, לכן זה כבר נמצא אצלי הרבה מאוד זמן, וכבר מזמן עבר התוקף שלו, לכן גם את זה אני הולכת למחזר. בנוסף, יש לי כאן גם שני גלוסים שאני לא כל כך אוהבת להשתמש בהם, הם לא מתאימים לי פשוט, והם נמצאים אצלי הרבה מאוד זמן, ולא כל כך ידעתי גם למי אפשר לתרום את זה, אז אני פשוט הולכת למחזר את זה. עיפרון שחור מאוד פשוט של חברת גל, הוא עשה את העבודה, אהבתי מאוד להשתמש בו, פשוט נגמר לי ונשאר כאן ממש ממש קצת. הוא עלה לי משהו כמו 10 שקלים, אבל הוא היה מאוד מאוד עמיד. הייתי עושה פס אחד שחור איתו והייתי יכולה להסתובב איתו כל היום, הוא לא זז, נורא עמיד ונורא אהבתי להשתמש במוצר הזה, לצערי הוא נגמר ואני צריכה להתחדש.
והדבר האחרון שנשאר לי מקופסת ההפתעות שלי זה אליינר ג'ל, גם של נאווה, אליינר מקצועי, מאוד אהבתי להשתמש בו, לצערי הוא כבר קצת די הספיק להתייבש, אז גם עבר התוקף שלו וגם כבר קניתי לעצמי עוד שניים חדשים, קניתי בצבע תכלת וקניתי בצבע שחור, אז את זה אפשר למחזר. אוקיי, עד כאן הסרטון הקצר שלי, מקווה מאוד שעזרתי לך. אם אהבת את הוידאו כמובן, תעשי לי לייק ושתפי אותם כל החברות שלך, וגם אם עדיין לא קיבלתי את המתנה שלי, מדריך לזיהוי מבנה הפנים, העיניים והשפתם לאיפור מחמיא, את יכולה להיכנס עכשיו לאתר שלי, להירשם, והמדריך בדרך אלייך. אני אראה אותך בסרטון הבא. ביי!